יש לי כאן ספר על תוכנת האילוסטרייטור של 163 עמודים, ואם נחשוב טוב, ברוב המקרים שאנחנו עובדים על קובץ PDF, אנחנו רוצים לשלוח אותו ללקוח. אז מה אנחנו עושים? אפשרות אחת, ללכת לקובץ ולהגיד לו כאן צרף לדור אלקטרוני. ואז המערכת פותחת כאן את המנגנון של הצירוף, שמה כאן את הקובץ עצמו, והנה במקרה זה 14.39 מגה, די גבולי. יכלנו להגיע, האמת היא, לכאן גם ישירות דרך השיתוף. היינו מגיעים בדיוק לאותה נקודה כמו שכאן. אני יכול ישירות עכשיו לשלוח את הקובץ הזה, או אם אני רוצה, אני יכול כאן, בהוספת קובץ, לפנות החוצה לקובץ אחר. אז בואו נגיד לו צרף. כרגע אנחנו פתחנו, נפתח לנו כאן האוטלוק שלנו, ואתם מכאן ממשיכים רגיל, כמו עם האוטלוק עצמו. בוחרים את הנמען, בוחרים את כל שאר הדברים שאתם רוצים, לכתוב את הנושא, את גוף המכתב, וכן הלאה וכן הלאה. אני לא אשלח אותו כרגע, אבל רציתי להדגים את האפשרות. כמו שציינתי, אפשר גם לצרף קובץ מבחוץ. אם אנחנו הולכים סתם על שיתוף ובוחרים כאן ואוסף קובץ, אנחנו מקבלים את כל רשימת הקבצים שיש לנו, ואפשר לקחת מאיזה תיקייה שרוצים. אז בואו ניקח את קובץ העזרה שהורדנו בטיפ של ההלפ. וכרגע קובץ העזרה נטען כאן בתוך המערכת. זהו, ואנחנו יכולים בגמר התהילך לצרף אותו כאן למערכת, לפתוח את האוטלוק ולשלוח אותו כמו שראינו בסעיף הקודם.